שלום לכולכם. בשיעור השבוע נתעכב על סיפור לכאורה מאוד מוזר ומאוד תמוה בתלמוד. כולם יודעים הסיפור על ההתקפה, המחלוקת של קורח נגד משה רבינו ואהרון הכהן. התורה מספרת בהתחלת פרשת קורח איך שקורח ארגן מהפכה, תנועה עממית עם ראשי העדה נגד ההנהגה של עם ישראל, נגד משה ואהרון, ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם. משה רבינו משתדל לדבר, להוכיח, לשחח עם קורח, עם דתן ואבירם, עם שאר בעלי המחלוקת. בסופו של דבר אומר משה עליהם, בזאת תדעון כי השם שלחני לעשות את כל המעשים האלה כי לא מליבי. והוא אומר, אם כמות כל האדם ימותון אלה, לא השם שלחני, אני נוכל, אני שקרן, אני יצרתי את כל המלוכה הזו כדי לשרת את האינטרסים האישים שלי ושל אח שלי. אבל אם בריאה יברא השם, ופצתה האדמה את פיה, ובלה אותם ואת כל השלהם וירדו חיים שעולה, אז וידעתם כי נעצו האנשים האלה את השם. והתורה מספרת, והיא כחלותו לדבר הדברים האלה, ותיבקע האדמה אשר תחתיהם, ותפתח הארץ את פיה, ותבלה אותם, את בתיהם, את כל האדם אשר לקורח, כלומר כל המשפחה השייכת לקורח, וכל הרכוש, וירדו הם, וכל אשר להם חיים שעולה. אבל פה יש דבר מוזר. זה פרשת קורח. אחר כך יש חוקת, בלק ופרשת פנחס. רק שלוש פרשיות לאחרי זה. התורה שוב מספרת בקיצור נמרץ על האירועים של ההתקפה של קורח נגד משה. והתורה מספרת זה בפרשת פנחס פרק חבב. ותפתח הארץ את פיה ותבלה אותם, דתן ואבירם, ואת קורח במות העדה. ובני קורח לא מתו. הבנים של קורח לא מתו. לקורח היו שלושה בנים. כך מסופר בספר דברי הימים א', פרק ו'. היה אלקנה, אבי אסף ואסיר. אומרת פה התורה בפרשת פנחס, ובני קורח לא מתו. אבל מה קורה פה? הרי בפרשת קורח מפורש ממש, שקורח ומשפחתו ירדו שעולה. הארץ, האדמה, בלעת כולם. איך התורה סותרת את עצמה בפרשת פנחס, ובני קורח לא מתו. מה קורה פה? שאלה זו שאלת הגמרא, במסכת סנהדרין, דף קי"ד. אומרת הגמרא, ואני מצטט, ובני קורח לא מתו, תונה משום רבינו. למדנו בשם רבינו, מקום נתבצר להם בגהנום, וישבו עליו ואמרו שירה. או כפי שרשי, רבינו שלמה יצחקי מפרש את זה בפרשת פנחס, על הפסוק ובני קורח לא מתו, כותב רשי, הם היו בעצה התחילה. הבנים של קורח הם זה שהיו האינסטיגייטורס, הם זה שעוררו את כל הפוליטיקה, את כל המחלוקת. ובשעת המחלוקת הרהרו תשובה בליבם. באמצע כל המריבה, כל המחלוקת, ככה בליבם נכנסה מחשבה, איך אומרים באנגלית, we went too far. הלכנו רחוק מדי. הרהרו תשובה בליבם, התחרטו. לפיכך, נתבצר להם מקום גבוה בגיהנום וישבו שם. כך מפרשים חז"ל, כך מתווכים בין הסתירה. בני קורח נבלעו ובני קורח לא מתו. מה קרה? באמת נבלעו. אבל מקום נתבצר להם בגיהנום בגלל התשובה שלהם, ושם ישבו ואמרו שירה. מה פירוש אמרו שירה? אומרת הגמרא במסכת בבא בסרה, ששלושת הבנים של קורח, שלושת הבנים שלו, אסיר, אלקנה ואבי אסף,
הם חלק מהמשוררים שחיברו את השירים והמזמורים המופלאים של ספר תהילים. כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, דף תסבוב, דוד כתב ספר תהילים על ידי 10 זקנים. כלומר, ספר תהילים זה חיבור שירים של 10 משוררים ענקים. מי? אדם הראשון, מלכי צדק, אברהם אבינו, משה רבנו, הימן, ידותון, אסף ושלושה בני קורח. אסיר, אבי אסף ואלקנה. ויש 11 מזמורים בספר תהילים, מתחיל בפרק מ"ב בתהילים, שכתוב שם מפורש, שזה נתחבר הניגונים האלה, הפיוטים האלה, המזמורים האלה, נכתבו על ידי בני קורח. כך כתוב במזמור מ"ב, למנצח משכיל לבני קורח. י"א מזמורים כתוב בפירוש, למנצח לבני קורח. הם זה שניצחו על הזמר, על הסימפוניה הזה. רש"י כותב בספר תהילים, פרק מ"ב, רש"י כותב, משכיל לבני קורח, כותב רש"י, אסיר, אלקנה, אבי אסף, הם היו תחילה בעצת אביהם, ובשעת המחלוקת פרשו. הם אמרו, ביי ביי לאבא. וכשנבלעו כל סביבותיהם, ופתחה הארץ את פיה, נשאר מקומם בתוך פי הארץ. כמו שנאמר, ובני קורח לא מתו. ושם אמרו שירה. ושם יזדו המזמורים האלו. ועלו משם, ושרתה עליהם רוח הקודש, ונתנבאו על הגלויות, ועל חורבן הבית, ועל מלכות בית דוד. משהו נפלא פה, משהו מעניין. הם יוצרים את כל הסקנדל, הם יוצרים את כל החורבן פה, אבל אחר כך הם פורשים, כבר לא רוצים לרוב עם משה רבינו, הם נבלעים, אבל יש איזה מקום, security, יש להם ככה ביטוח, שם בפי הארץ, מתחילים לשיר, מתחילים לכתוב poetry, מתחילים לכתוב שירים. מזמורים הכי מתוקים, הכי יפים, הכי נשגבים, הכי נפלאים, הכי נהדרים, הכי נאצלים בספר תהילים. זה משלושה בני קורח, אסיר, אלקנה ואבי אסף. מתנבאים על גלות, על חורבן, על גאולה, על מלכות בית דוד. בכל יום שני אנחנו אומרים אחד מהמזמורים האלה. היום יום שני בשבת שבו היו הלווים אומרים שיר מזמור לבני קורח גדול השם ומהולל מאוד. כל יום שני זה שיר של יום. זה תהילים מזמור ממחת. לפני ראש השנה, בהרבה קהילות מבני ישראל, איך מכינים לתקיעת שופר בראש השנה? להכתיר הקדוש ברוך הוא כמלך ישראל, המלך על כל העם, אומרים 7 פעמים, מזמור ממזיין בתהילים, למנצח לבני קורח מזמור. 7 פעמים, אומרים שוב, הסימפוניה, הזמר, השיר, של בני קורח, זוהי ההכנה לתקיעת שופר. עכשיו אני שואל אתכם, ידידיי היקרים, מה המשמעות של כל הסיפור והתמוה והמוזר הזה? האם זה סיפור פיזי, מוחשי, קונקרטי, או חכמינו זה מדברים יותר מבחינה סימלית? איפה נמצא הגיהנום הזה? מקום נתבצע להם בגיהנום? מה זה גיהנום נמצא איתם מתחת לקרקע? ומה קרה שם? הקדוש ברוך הוא נתן להם, תלכו לגיהנום במחלקה ראשונה, בגיהנום יש מחלקה ראשונה, מחלקה ביזנס, ואחר כך המחלקה הנורמלית. הם, יש להם בגיהנום, בשאול תחתית, יש להם first class ticket, כרטיס למחלקה ראשונה. מה קורה פה? והם נבלעים ומתחילים לשיר שירים, מתחילים לכתוב poetry. איך אנחנו אמורים להבין את כל הסיפור התמוה הזה? כדי להבין את משמעותה הנפלא של סיפור זה שמתבטאת בלשון המליצי של חכמנו זכרם לברכה בתלמוד ובמדרש וברשי וכולי, בוא נתבונן לרגע בחלק שני של הסיפור. לאחרי שקורח ודתן ואבירם נבלעים בארץ, לכאורה היו צריכים לצפות שיהיה שקט.
אבל אין שקט. עכשיו יש מהפכה חדשה, מתחילים לריב על משה ועל ארון, ויש מגיפה. בסופו של דבר, יש סיפור המתות. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו שצריכים להוכיח לעם שאהרון הוא באמת נבחר לכהן גדול, וזה סיפור אותנטי. זה לא סתם אג'נדה של משה רבינו. אז מה עושים? הוא רוצה שכל שבט יכניס מטה שלו. והמטות האלו ייכנסו לתוך המשכן, לקודש הקדשים, ובתוך המטות האלו יהיה גם מטה אהרון בתוך מטותם. במשך הלילה, המטות האלה לנים בתוך קודש הקדשים במשכן. ויהי ממחרת, ויבוא משה אל אוהל העדות, והנה פרח מטה אהרון לבית לוי. ויוצא פרח, ויצץ ציץ, ויגמול שקדים. רק מטה אחד, מבין כל המטות של השבטים, מטה אחד פרח באמצע הלילה. ויוצא, כך כתוב בתורה, ויוצא משה את כל המטות מלפני השם אל כל בני ישראל. ויראו, ויקחו איש מטהו. ואני שואל לכם, מדוע נזה? כדי להוכיח את צדקותו, נאמנותו והאותנטיות של משה ואהרון, אלוקים היה יכול לחולל המון ניסים ונפלאות. למה בדיוק במקום זה, במצב זה, הוא בוחר נס זה, שיכנסו כל המטות ומטה אחד יפרח? אבל השאלה באמת הרבה יותר חזקה. הרי כבר היו שלושה אירועים לא רגילים, אל טבעים, שכבר היו אמורים להוכיח את צדקותו, את צדקותם של משה ואהרון. האם בליעת האדמה פתאום באמצע היום, האדמה פותחת את פיה ובלעת את בעלי המחלוקת הכי גדולים שיצרו אש והרס וחורבן? זה לא מספיק. ולא רק זה, היו 250 איש שהקריבו קטורת בתוך המשכן, כי הם רצו להיות כהנים בניגוד. משה רבינו התראה אותם, שזה מסוכן. משחקים באש. פשטות באש, זה לא סתם לשון מליצה. והם נשרפו. 250 איש. זה לא מספיק. עוד הייתה מגיפה. שהרגה באלה שחלקו וצעקו וזעקו שאהרון הוא שקרן ונוכל למשה. יש מגיפה. יש 250 איש שנשרפים באש. האדמה בולעת את פיה. אם זה לא מספיק, מה יספיק? אם המופסים האלה, שהם טרגים, אבל הם לגמרי מעל הטבע, לא יכולים להשקיט את המצב, אז עכשיו יהיה עוד נס רביעי, עכשיו המטה של אהרון יתחיל לפרוח שקדים, ועכשיו כולם ישקטו. מה המשמעות של הנס הזה? ועוד דבר, דיוק קטן לכאורה, אבל בזה תמון כל הסיפור. משה רבינו מוציא את כל המטות, הוא מראה לכולם, הנה, יש 12 מטות. כולם נשארו אותו דבר, כמו שהכנסתם אותם, כך אני מוציא אותם. מטה זה מטה. על מטה לא פורחים שום שקידים ושום פרחים, זה לא נמצא על אילן, זה מטה, זה יבש. זה כבר נותק מהשורש. אבל מטה אהרון יוצא פרח ויגמור שקידים. אבל אחר כך אומרת התורה, ויראו ויקחו איש מטהו. למה נפקים הנה? למה לקחו איש מטהו? ויראו ויקחו. כל אחד לקח המטה שלו חזרה לבית שלו. למה? למה לא השאירו את זה? ואפילו אם כן היו רוצים לקחת את המטה, זה איך אומרים, סלווני, זה מזכרת יפה. אתה תראה להנכדים, המטה הזה נכנס לבית קודש הקדושים ולא יצא ממנו שום דבר. בסדר? אבל זה יפה לקח את זה לבית, אני מבין את זה. אבל למה התורה מצליחה לספר את זה? למה נפקמינה? ויירו ויקחו איש מטהו. זה סוף הסיפור. כאילו שזהו הסיפור, זה סתם דרך אגב, זה לא מגיע לסיפור. למה נפקמינה? כן לקחו איש מטהו, לא לקחו איש מטהו. העיקר הוא שהמטה של אהרון פרח. זה הנס. רבינו הסיפורנו, הפירוש על חומש, רבינו עובדיה סיפורנו מאיטליה, מאה ה-15, הוא שואל שאלה זו. והוא אומרת פשוט, העם חשדו, אולי משה החליף, אולי באמת המטה שלי פרח, לא המטה של אהרון.
אז משה רבינו ראה את זה, אז הוא החליף מטות, הוא אומר, זה מטה אהרון, וזה מטה שלך, ג'ייקובסון. מה אני אעשה? אני לקח את המטה שלי, אני מחזיר את זה לבית, אני מדמה את זה למטות האחרים שלי, ואז אני רואה אם משה רבינו עשה טריק או לא עשה טריק. אבל נשאל את השאלה, אם אני מסרתי את המטה הזה, למה אני לא יכול להכיר את זה, אפילו בלי שאני אחזיר את זה הביתה? אני יכול להסתכל על המטה, להגיד, באמת, זה מטה שלי, וזה לא פרח. האם באמת הדרך היחידה להוכיח שמשה רבינו לא עשה טריק ותחבולה והוא לא החליף מטות, זה רק אם אני לוקח את זה הבית ואני מתחיל לדמות את זה למטות אחרים שלי בבית? וכל המטות הם זהים. כדי להבין כל זה, בוא נלך לנקודת הבראשית. מה באמת הייתה הטענה הגדולה של קורח? מה אתה צריך לערב בריב זה? איך אומר רשי? קורח שפיקח היה. מה ראה לשטות זו? ואיך הוא יצר כל כך הרבה תמיכה במחלוקת שלו? זו הייתה הרי טענה עצומה. שמשה רבינו יש לו אינטרסים אישים משפחתים, הוא פשוט רוצה להיות הרודן, המושל בכיפה, הוא רוצה להיות שליט, הוא לא מוכן לרד מעל הכיסא שלו, וכמובן שהוא ממנה אהרון כהן גדול והוא מלך והם שולטים באומה. זה הרי טענה עצומה, טענה רצינית מאוד, וזה לא עם מישהו אחד קורח, עם דתן ואבירם. התורה אומרת שהם קיפצו ואיספו והצליחו לשכנע ראשי העדה, ראשי סנהדראות, מנהיגים רוחניים, אנשים דגולים, לתמוך בהם. מה קורח אומר? כל עדה כולם קדושים, בתוכם השם, מדוע תתנסו על קהל השם? מה הם רצו מבחינה קונקרטית? מה הייתה הטענה? אז באמת, אם מסתכלים על התגובה של מוישה לקורח, אפשר להבין מה הייתה הטענה. התורה מספרת בפרשת קורח, בהתחלה בפסוק ח', ויאמר משה אל קורח, שמעו נא בני לוי, תשמעו טוב, המעט מכם, כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל להקריב אתכם אליו, לעבוד את עבודת משכן אדוני ולעמוד לפני העדה לשרתם. ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי איתך, וביקשתם גם כהונה. ברור, קורח וכל התומכים שלו רוצים להיות כהנים. לכן הוא אומר להם, קורח, אתה נבחרת להיות אחד משבט לוי המיוחד שעומד ומשרת בתוך המשכן, שזו הייתה המשנה של שבט לוי בתוך המשכן, ואחר כך בבית המקדש. וביקשתם כאן כהונה? זה לא מספיק. קורח אומר, אני לא רוצה להיות לוי. אני רוצה גם להיות כהן. אני רוצה גם להיות כהן גדול. למה אהרון נבחר להיות כהן גדול? אני רוצה לשרת בתוך המשכן בתור כהן, לא רק בתור לוי. אני רוצה להדליק את המנורה. אני רוצה להקריב קרבנות. אני רוצה להקריב קטורת. אני רוצה להיכנס לבית קודש הקדשים. אני לא רוצה רק להיות לוי, לישא את הכלים של המשכן כשהולכים ממסע למסע, לשמור על המשכן, לשיר שירים בבוקר ובערב, לעזור לכהנים. לא! אני רוצה את האקשן עצמו. אני רוצה לאכול כל הקרבנות. אני רוצה לאכול לחם הפנים. אני רוצה לעשות כל מה שהכהנים עושים. מזה נוצרה המהפכה. מזה נוצרה, איך אומרים, המרידה, המיוטיני, הריבליון, נגד משה ואהרון. כל העדה כולם קדושים, בתוכם השם. מדוע תסנסו על קהל השם? אתם לא היחידים שיש לכם הזכות להיות קודש? כל העדה כולם קדושים. מדוע תסנסו? מאיפה היהירות הזו? מאיפה הגאווה הזו? למה רק אהרון ובניו? אהרון נדב אביו כבר מתו, אבל היה אהרון, אלעזר ואיתמר. למה רק הם זוכים להיות הכהנים? זה לא פייר, זה לא צודק, זה לא צדק. אין יושר פה. קורח עשה פה טעות. טעות עמוקה. אבל טעות חשובה. ואיך אני יודע שזו טעות עמוקה, וקל לעשות את הטעות הזו? כי את הטעות הזו אנחנו עושים לפעמים עד היום הזה. קורח בלבל בין משרה למעמד, בין הייעוד שלי, השליחות שלי, להחשיבות שלי.
קורח האמינו, והאמין את זה בכנות, והחבר'ה שלו האמינו, שיש יהודים שהם בעצם נבחרו להיות יותר קרובים אל השם מיהודים אחרים. יש הפליה מהותית בקרב עם ישראל. יש יהודי שזוכה לשכון בתוך בית השם, כך שהוא בעצם קרוב יותר אל אלוקים, אל הקדוש ברוך הוא. ויש יהודי שנמצא שמה, אני יודע, בחוץ, בפינה נדחת, בפינה רחוקה בעולם, אם זה מבחינה גיאוגרפית או מבחינה רעיונית, מבחינה פיזית או מבחינה רוחנית, ודאי שהמעמד שלו הרבה יותר נמוך, הרבה יותר מרוחק מהקדושה, הרבה יותר מרוחק מהקדוש ברוך הוא. אומר קורח, מוישה ואהרון, they hijacked, הם גנבו את הקדושה לעצמם, למשפחה שלהם. זה לא פייר. מדוע תסנסו על קהל השם? איך אומר רשי? כל העדה עמדה על מימד הר סיני ושמעו, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה. איך פתאום גנבתם את הקדושה? אבל זו הייתה טעות. והטעות היא פשוטה וגם עמוקה. פשוטה וגם מורכבת. בגלל זה שהמשרה שלי, הייעוד שלי, מקום העבודה שלי, נמצא בתוך המשכן, לא עושה אותי בעצם יותר קרוב אל אלוקים. ובגלל שהעבודה שלך נמצאת בתחום אחר, במיקום אחר, בעניין אחר, לא עושה אותך חלילה מרוחק מאלוקים. מלוא כל הארץ כבודו, מלאה הארץ כנייניך, אין עוד מלבדו. איך אומר המגיד במזריץ' על המילים, דוד המלך אומר, מה רבו מעשיך השם, כולם בחכמה עשית, מלאה הארץ כנייניך. אומרים את זה כל יום בתפילת שחרית. אז הוא אומר, הארץ, הטבל, העולם, כדור הארץ, מלאה בדברים שעל ידם אפשר לקנות אותך. אפשר על ידם לקנות את הקדוש ברוך הוא, להתחבר, להתמזג עם אלוקים. ודאי, יש כהנים שזכו לשרת את הקדוש ברוך הוא בתוך מקום המקודש, בתוך המשכן. יש כהן הגדול שזוכה ביום הכיפורים להיכנס לקודש הקדשים. הכהנים שמקטירים קטורת, שמקריבים קרבנות, מקטירים קרבנות, אוכלים קרבנות, אוכלים לחם הפנים, מדליקים המנורה וכולי וכולי. אבל יש יהודים אחרים שהקדוש ברוך הוא רוצה שהם לא ישרסו בבית המקדש. ואין הפירוש חלילה. הם פחות קדושים, הם פחות חשובים, הם לא קרובים כל כך. לא. הפירוש הוא שהשליחות שלהם זה לגלות את האמיתיות של העולם, לגלות את השכינה, לגלות את הקדושה, לגלות את הטוב הנצחי ואת הנשמה בתוך המקום ובתוך המיקום ובתוך העבודה ששם הם עובדים. אין אחידות בכלל ישראל בנקודה זו שכולם צריכים לעשות אותו דבר. לכל נשמה ונשמה יש שליחות מיוחדת, אינדיבידואלית וגם אחרת. לכל נשמה יש כוחות משלה, אתגרים משלה, ברכות משלה וניסיונות משלה. לכל נשמה, כמו בתחום הפיזי, בתחום הביולוגי, זה אחד מפלאי הגנטיקה שלא מבינים. שני אחים, אפילו תאומים, נולדים מרחם אחד, בבית אחד, הורים אחד. אבל יש איזה שינוי בגנטיקה, ב-DNA. כי זה האימפרינט, החותם האינדיבידואלי שהקדוש ברוך הוא הכניס לך. המשנה בסנהדרין ל"ח. אין דעותי אין שוות, אין פרצופי אין שוות. 7 ביליון בני אדם, אין פרצופי אין שוות. לא עכשיו, ולא בהיסטוריה לפנינו, ולא בהיסטוריה של אחרינו. זה לא רק חילוק בביולוגיה, זה חותם המיוחד של האינדיבידואלי של הקדוש ברוך הוא, כשהוא יצר אותך ואמר, אני אוהב אותך ואני בוחר בך להיות שליח שלי למקומות ושליחות מיוחדת בעולם. ואני אמור להתקשר עם אלוקים על ידי המסע הפרטי שלי, למצוא את האלוקים בתוך הנפש שלי, בתוך הבית שלי, בתוך המצב שלי. איך אומר הקדוש ברוך הוא למוישה? הוא עומד לפני הסנה, והוא אומר, אסור ענה וערה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבר הסנה? הוא רוצה להתדבק באלוקים, להתדבק עם המראה הקדוש הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, שאל נולך מעל רגלך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. מוישה,
אם אתה תהיה מנהיג ישראל אמיתי, אתה צריך לגלות אצלך ובכל יהודי שאתה פוגש, להראות לו או להראות לה, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודשו. אתה לא צריך ללך למקום אחר. אתה לא צריך לחכות את מישהו אחר. אתה לא צריך לחיות החיים של מישהו אחר. מישהו אמר פעם, באנגלית, we're all born originals. Why do most of us die as copies? כולנו נוצרים על ידי אלוקים בתור בן אדם מקורי, אבל הרבה מתים בצור צילום של מישהו אחר. אני כבר משוכפל. אתה לא צריך לשכפל מישהו אחר. כל נשמה, הקדוש ברוך הוא שולחת למקום ששם היא צריכה להיות מבחינה פיזית, מבחינה פסיכולוגית, מבחינה רגשית, מבחינה רוחנית, כדי למלות ולבצע את השליחות שעליה לבצע. ובאותו מקום ובאותו מצב, היא מוצאת את האמת, היא מוצאת את האלוקים. קורח היה 100% צודק כשהוא צעק, כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. בזה הוא היה צודק. אבל הפירוש בזה הוא לא שכולם צריכים לעשות אותו דבר. שכולם צריכים להתעסק באותו תחום. שכולם צריכים להיות באותו מקום. ודאי כל יהודי הוא קדוש כמו כל יהודי אחר. אין הפליה ביהדות. אבל אני קדוש בדרך המיוחדת שלי. והקדושה שלך מתגלית בדרך המיוחדת שלך. יש יהודים שצריכים להיכנס לקודש הקדשים, ויש יהודים שהשליחות שלהם זה לא להיכנס לקודש הקדשים, אלא לגלות האלוקות במקום שהוא פחות קודש. רבינו מוישה חיים לוצאטו, אחד מגדולי המקובלים ובעלי המוסר, הרמח"ל, יש לו ספר מסילת ישרים. איך הוא גומר כל ספר מסילת ישרים, פרק חבוב בסופו, איך הוא אומר? כך הוא אומר, הוא כבר יכול להיות חסיד גמור, איש אשר לא יפסוק מפיו הלימוד, כמו מי שמפני צרכו הוא בעל מלאכה פחותה. כל פועל השם למעננו, כתוב במשלי, בכל דרכיך דהיו והוא יישר ערכותיך. כך הוא מסיים ספר מסילת הישרים. זה צודק מבחינה קולקטיבית, כשמדברים על כלל ישראל, אבל זה גם נכון מבחינה אינדיבידואלית, כשאתה מסתכל על החיים שלי. יש רגעים בחיים שאני מרגיש שאני ככה בקודש הקדשים, אני נמצא במשכן, אני נמצא במקדש, יש השראה, יש חיוניות, יש להט, יש אש, יש שמחה, יש חוזק, יש אמונה. אני מרגיש שאלוקים אוחז בידי, הוא מוליך לי בדרך הייעוד שלי בחיים, וזה רגש מיוחד. זה משהו, אתה נמצא בעננים, איך אומרים? You're in the clouds, אתה נמצא בעננים. אבל כולנו יודעים שהרגשים האלה לא נשארים לנצח. לפעמים, מעגל החיים מסתובב, ואני מקבל, איך אומרים? Curveball, ככה כדור שמגיע ממקום לא צפוי. לפעמים אני מרגיש, תסלחו לי, כמו בננה רקובה שעומדת במטבח שלכם. לפעמים אני מרגיש שאני נמצא בבוץ. יש לי ספקות, יש לי מבוכות, יש לי אתגרים, יש לי רגעים של עלתה, יש לי רגעים של חושך, יש לי רגעים שהמצב רוח שלי משתנה מן הקצה לקצה, רגעים שאני יורד למעמקים, לשאול, לבוץ. לפעמים יש לי חלחלה, פחד, חרדה, לחץ, anxiety, אי אמון עצמי, אי ביטחון עצמי. האם אני יכול להיפגש פנים על פנים עם אלוקים באותם רגעים? אני וכל אחד מאיתנו עושה אותה טעות של קורח ובני עדתו כשאני חושב שאפשר למצוא את האלוקים רק ברגעים נשגבים, ברגעים המקודשים, ברגעים של שלמות, רגעים שהוד והדר עצול עליהם. אבל כשאני מרגיש שאני נמצא באביס, בשאול, אז אני מנותק, אז אני רכוב, אז אלוקים מתייאש עליי. אבל זו טעות של קורח. מלוא כל הארץ כבדו, אין עוד מלבדו. אלוקים אפשר למצוא לא רק ברגעים נשגבים ונעלים ונאצלים בקודש הקדשים, בכל מצב, בכל הזדמנות, בכל חוויה, בכל רגע ורגע של החיים. בכל מקום שאני נמצא,
המקום שאתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. יוסף הצדיק נמצא במצרים, ערוות הארץ. ניסיונות חזקים, אשת פוטיפר צועקת, מתחננת, זועקת, נותנת לו התראות, שכבה עימי. וברגע האמת, דמות דיוקנו של יעקב אביו ראה בחלון, וינס ויצא החוצה. אפילו בערוות הארץ, הוא יכול לראות דמות דיוקנו של יעקב אביו. עכשיו נבין את העומק המיוחד של דברי חכמינו ז"ל על בני קורח. בני קורח לא מתו, מקום נתבצר להם בגהנום. וישבו עליו ואמרו שירה. וואו. עכשיו תראו את עומק הכוונה הפנימית. בני קורח הם זה שיצרו את הריבליון, את המרד נגד משה. הם זה שיצרו את כל האג'נדה, את כל המחלוקת. אבל באמצע המחלוקת פרשו, הנהרו תשובה בליבם. הם הלכו למקום אחר. הם הבינו ותפסו שעשו טעות גורלית וטעות נוראה. מה הם גילו? מה הם גילו? הם גילו דבר אחד. הם גילו שאפילו כשאתה חושב שאתה נמצא בתוך גיהנום, אתה יכול לשיר. כי אין דבר כזה כמו גיהנום אמיתי. זה הכל בדעה שלך. אין דבר כזה שאתה מנותק. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא התייאש עליך. אין דבר כזה שאתה כל כך מלא טראומות. שאתה כל כך לוזר. שאתה כל כך אבוד. שאתה פשוט בגיהנום בשאול תחתית וזהו. התייאשו עליך. הם הבינו אין דבר כזה בחיים. אין עוד מלבדוי. בכל מקום יש נוכחות אלוקית. מה החילוק בין גולה לגאולה? עוד אחת, א', כך כתוב במדרש רבה, פרשת אמור, גולה, גלות וגאולה. זה חילוק של אותן אותיות, ג' ו' ל' ה'. מה החילוק מנציב בגולה ובגאולה? אם אני פותח את העיניים, ואם אני רואה את האלף בתוך הגולה, זה גאולה. כלומר, אני יכול להיות באותו מקום, באותו מצב, באותם נסיבות. זה גולה, זה גלות, זה גיהנום. אם אני פותח את העיניים, ואני רואה יש פה אלף, אין עוד מלבדי. אני דבוק לגמרי, אין שום נתק. בעל שם טוב אמר, גלות וגאולה זה חילוק בדעת. זה חילוק בתדמית, זה חילוק בפרספשן. איך אני מסתכל? והיום בפיזיקה המודרנית, בתורת הקוונטים יודעים שההסתכלות שלי על החומר יוצרת חומר אחר. המציאות משתנית לא רק מבחינה רוחנית, ככה בדמיונות, זה פשוט בגשמיות. בני קורח גילו את האמת. אין מקום שמשם אתה לא יכול לשיר. כל מקום שאתה נמצא בעולם, אתה יכול להיות על הר גבוה. אתה יכול להיות בעננים וברקיה. אתה יכול להיות בשאול תחתית. אלוקים שמה. אם עסק שמיים שמתה. והציע שאול, הנה כאן. כפי שדיברנו בשיעור לפרשת בעלותך מהשם משמול, מרב חיים שמולביץ', על פי השם ייסו, על פי השם יחנו. אני תמיד בזרועותיה של אמא. אני יכול לשיר, אני יכול לרקוד, אני יכול לנגן. אני לא צריך להיות במצב מיוחד. כדי למצוא דבקות עם האמת, כדי למצוא את הקדושה שלי. אלוקים נמצא בכל מצב, בכל ריאליות, בכל מקום שאתה נמצא שם. שם הוא המקום שאלוקים מוכן לפגוש אותך, פנים אל פנים בלי שום לבושים. עכשיו תשאלו, איך נראה הקשר הזה? איך נראה הקשר הזה עם אלוקים כשאני נמצא בשאול תחתית? והמענה הוא, אין לו מראה ספציפי. אין צבע מיוחד, אין דרך מסוימת שבו מתקשרים עם הקדושה. זו כל הנקודה. למערכת היחסים שלי עם אלוקים, לעולם, אין צורה מסוימת. איך אמר רבי שמחה בונם מפשיסך, אחד מגדולי החסידות? התורה אומרת, לא תעשון כן לשם אלוקיכם. איזו פירש ככה, פירוש חסידי יפה. לא תעשון כן לשם אלוקיכם. אין דבר כזה ביחס עם אלוקים שאומרים, כן, ככה זה. אין דבר כזה, לא תעשו כן.
ביום הזה, הדבקות שלי היא בדרך זו. ובמחרה, הדבקות שלי היא בצורה הפוכה ממש. אין צבע. זה פירוש, לא תעשה לך כל פסל וכל תמונה. אי אפשר להכניס עבודת השם לתוך פסל, לתוך תמונה, איך זה נראה. לפעמים זה נראה ככה, לפעמים זה נראה ממש בצד הפכי. השאלה שלי היא תמיד, לא, אם אני יכול לעשות אותו הדבר שעשיתי אתמול. השאלה שלי היא, מהי השליחות שלי ברגע זה, במקום זה, במצב זה? זו שאלה כבר מסוג אחר. אין שום צבע ספציפי, טעם ספציפי, סגנון ספציפי, מראה ספציפי, שתופס ולוקד את האמת. אין דבר כזה שבמקום זה אני מוצא את האמת. לא. דבקות עם האמת משתנית מרגע לרגע לפי הנסיבות שלי. לפעמים, יחס עם השם נמצא בהכמיהה שלי, בהצימאון שלי. איך אומרים בני קוירח? למנצח מסק לבני קוירח. המזמור הראשון בתהילים, מבית. כאיול תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים לאל חוי, מתי אבוי ואיראה פני אלוהים, הייתה לדמעתי לחם יומם ולילה באמור אליי, כל היום איה אליך. מי אומר שדבקות באלוקים לא נמצא בהכמיהה, בצמאון כמו אייל שאורגת ומשתוקקת על אפיקי מים? לפעמים דבקות באלוקים מתבטאת בנחישות, באומץ. איך אמר בשמחה בינימט? עוד הפעם, מישהו מאבד את הכסף שלו, הוא לא הפסיד כלום. כסף הולך, כסף חוזר, זה בסדר. מישהו איבד את הבריאות, רחמנו לצלן, הוא איבד חצי מהחיים, יש נשמה ויש גוף. אבל מישהו הפסיד את האומץ, הוא אמר ביידיש, אין וספלית דמות. מות, מות זה נחישות, אומץ, ביטחון עצמי, ביטחון בהשם, אז הוא הפסיד את הכל. לפעמים, הדבקות שלי עם השם מתבטאת בוולנרביליטי, בפתיחות למצב שלי, בלי שום כיסויים, בלי שום לבושים, בלי שום צורך לחפות ולפתח מנגנון של הגנה כדי שלא תוכל לפגוע בי. זה הפתיחות לאמת, פתיחות לכאב. לפעמים הדבקות שלי באלוקים מתבטאת על ידי ענווה ועל ידי השאלה. איך אומר רב נחמן מברסלב בלקוטי מהר"ן? איך אומרים בקדושה? משרתיו שואלים זה לזה, איי מקום כבודו להריצו? ורב נחמן אומר, משרתיו שואלים זה לזה, שואלים אחד מהשני כמו שואל, איי מקום כבודו. ההבנה שלפעמים מקום כבודו נמצא בהשאלה, איי, בהשאלה, בהכמיהה. לפעמים הדבקות שלי באלוקים מתבטאת על ידי הפתיחות שנוצרת על ידי האמת ועל ידי השבירה. לפעמים הדבקות שלי מתבטאת על ידי הנכונות שלי לקח אחריות, להגיד שטעיתי, לבקש מחילה ולהיות נחוש לתקן את העיוותים שלי. לפעמים הדבקות שלי מתבטאת בזה שאני לוחם נגד הקולות של ייאוש ואני בוחר בכל התקווה. אין צבע לדבקות. בני קוירח, נתבצר להם מקום בגיהנום, מקום גבוה, וישבו ואמרו שירה. הם לימדו את עם ישראל לדורותיהם, והלקח הזה נעשה אחד מהנכסים הכי יוקרתיים והעשירים שלנו. ספר תהילים, נעים זמירות ישראל. מה הם לימדו את כלל ישראל? אתה יכול לשיר, לא רק שאתה נמצא במשכן, בבית המקדש. אפילו אם אני נמצא מבחינה פיזית או רוחנית במקום רחוק. אין דבר כזה שאני כל כך רחוק, שאני צריך להפסיק את המנגינה שלי של החיים. השירה לשם בחיי. במשך כל החיים שלי אני שר. לפעמים השירה זה בגן עדן, לפעמים השירה זה במקומות אחרים. אבל בכל מקום שאני בעולם אני יכול לחקוק בתוך החושך שלי. דבקות אינטימית. קשר ישיר. עם אלוקים, לתן נחת רוח ליוצרי, לתן שמחה לבורי, בכל המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא.
אם כך הם פני הדברים, בוא עכשיו תראו איזה יופי. בכל יום שני אומרים את כל השיעור הזה. בשיר של יום, של יום שני, שזה שיר מזמור לבני קורח, כל יום שני, בכל בית כנסת בעולם, מנגנים את הניגון הזה שהלוויים היו אומרים בבית המקדש. בכל יום שני. מה אומרים? שיר מזמור לבני קורח, תהילים מזמור ממזיין, 47. שיר מזמור לבני קורח. גדול אדוני ומהולו מאוד, בעיר אלוהינו הר קדשו. יפה נוף, מסוס כל הארץ, הר ציון, ירקתי צפון, קריית מלך רב, אלוהים בארמנותיה נודע למשגב. אחר כך הוא ממשיך, כאשר שמענו כן ראינו, בעיר אדוני צבאות, בעיר אלוהינו, אלוהים יכונניה עד עולם סלע, דימינו אלוהים חסדך בקרב היכלך. כלומר, בני קורח מדברים על המחשבה שלהם. איפה גדול השם? איפה הוא מהולל? איפה מקום המרכזי של החיים? איפה אפשר למצוא משמעות, דביקות, אמת, פנימיות, קדושה? בעיר אלוקינו, בהר קדשו, בהנקודה שהיא יפה נוף, בארמון המלך, בתוך המשכן, בתוך קודש הקדשים. על זה צעקו, מדוע תסנסו על קהל השם? אנחנו חשבנו איפה אפשר למצוא חסד השם, גילוי השם, בקרב היכלך. אם נכנסים לתוך ההיכל, כמו הכהנים, לא הלוויים, שם אפשר למצוא הקדושה. אבל פתאום בני קורח מגלים את האמת, והם ממשיכים. כי שמך אלוהים, כן תהילתך על קצווי ארץ. פתאום הם גילו השקפה הרבה יותר אותנטית. בתוך הגהנום, בשאול תחתית, גילו כי שמך אלוקים, בדיוק כמו שמך, כן תהילתך על קצווי ארץ. אין דבר כזה שהקדושה אתה יכול לגלות רק כשאתה נמצא בירושלים, או רק אצל יהודים מסוימים שהם נמצאים במקום המקודש. תהילתך על קצווי ארץ. בתוך קצה השני, בתוך הגיהנום, הם מגלים את האמת. אין עוד מלבדוי. קרבת אלוקים היא בכל מקום ובכל מצב, ובתוך המצב הזה אתה יכול ליצור ספר תהילים משלך. אתה יכול ליצור מנגינה וסימפוניה מיוחדת אליך, מתוך האתגרים, מתוך המבוכות, מתוך החושך, מתוך הירידה. איך אומר רבי אהרן מקרלין? רבי אהרן מקרלין, בעל בית אהרון, הוא מפרש בפרשת ויצא, ויקח מאבני המקום על יעקב אבינו, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשו טוב, וישכב במקום ההוא. המקום זה ביטוי של חז"ל על הקדוש ברוך הוא. ברוך המקום, ברוך הוא. הוא מקומו של עולם ואין עולם מקומו. אבנים, זה אתה יודע, אומרים, הלב שלי מטומטם כמו אבן. כן? האבן אין לה הופכין, דומם, לכאורה מת, לא מרגיש. עכשיו אנחנו יודעים מבחינה מדעית שהאבן לא מת. האריז"ל אומר שגם באבן יש נפש. והיום כשיודעים את תורת האטומים קצת, בתוך כל אבן יש עולם מלא, זה לבדיקום פרילך, שובב, יש שמחה שמה, בלגן, אבל לא בלגן, הרמוניה, סדר, ביליוני, טריליוני, מיליארדי אטומים. ובכל אטום יש עולם מלא, אבל אין כאן המקום. אבל בגלוי בצורה חיצונית, האבן זה דומה מת, ויקח מאבני המוקם. יעקב גילה לכלל ישראל, איך אפשר לקח את האבנים שלך, את הטמטום שלך, את האבנים בתוך הלב, ולקח מהם את המקום, את האלוקים, את הקדוש ברוך הוא. להיכנס לתוך כל מצב רוח, ולמצוא שמה קשר, דביקות, הזדמנות, להתחבר למקומות הכי עמוקים בחייך, כשמך אלוקים, כן תהילתך על קצרי ארץ. אם כך, נבין עכשיו את הנס הגדול עם המטה של אהרון. המטה של אהרון זה לא סתם היה נס יפה, כלומר הוא יעשה, נעשה ככה טריק, תכניס את המטה, זה יצא עם שקידים.
הייתה פה משמעות עמוקה והיסטורית עבור המודעות של עם השם. מה טענו קורח וכל עדתו? מה הייתה השיטה שהנחה את כל המרד שלהם נגד משה רבנו? פשוט. שיש מקומות מסוימים ששם אפשר לפרוח, ששם אפשר לגדול. הסיפור של מטה אהרון הוכיח משהו חזק מאוד. כל מטה של כל אחד פורח במקום אחר. המטה שלי לא יכול לפרוח במקום שלך, והמטה שלך לא יכול לפרוח במקום שלי. אני לא אמור למלא את מקומך, אתה לא אמור למלא את מקומי. כל אחד מאיתנו הוא נציג מיוחד של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לגלות את האמת, את הפנימיות של הבריאה, להיות נציג של אהבה, אור, תקווה, חוכמה, אמת, גאולה. בתוך המקום והמיקום שלי. הם חשבו שאם רק תכניס אותי לקודש הקדשים, אז אני אפרח. אתם יודעים את הפילוסופיה של זה. אם רק היו לי כישרונות אחרים, אם היה לי גנטיקה אחרת, אם היה לי איבא אחרת, אימא אחרת, אבא אחרת, קהילה אחרת, שידוך אחר, חמי היה אחר, חמותי הייתה אחרת, בעלי היה אחר, אשתי הייתה אחרת, בית שלי, ילדים אחרים, פרנסה אחרת, אם הייתי גר פוג, הייתי יהודי מוצלח, מאושר. רק תכניס אותי לקודש הקדוש, תיקח המטה שלי, תכניס את זה לקודש הקדושים, ויהיה כיף לעד ולנצח נצחים. אלוקים הראה לכלל ישראל, זה טעות, אתם לא מבינים את זה. אפשר להכניס כל המטות לקודש הקדושים, אבל רק מטה אחד יפרח שם. למה? לא כי המטות שלכם לא יכולים לפרוח, כי המטות שלכם אמורים לפרוח במקום אחר. החוויה הזו הפגינה והשרישה בלב כנסת ישראל את ההבנה העמוקה שאין דרך אחת, אין דרך יחידה לעבוד את השם. לא רק זה שנמצא בקודש הקדושים מבין נחת רוח ליוצרו מלא את שליחותו בעולם והוא המקודש. באמת יש כהן והוא מקודש, יש כהן גדול, והוא קודש הקדושים. ויש לו עבודות שלו והשליחות, וזו זכות גדולה ונפלאה, נורא ונפלאה. אחר כך יש הלוי, אחר כך יש ישראל, אבל יש גם אלה שעבודם לעמוד על הגבולות, מחוץ לבית הכנסת, מחוץ לבית המדרש, מחוץ למרכז הקדושה בעולם. ולהם יש שליחות לא פחות, לא פחות חשובה. ולכן מה סוף הסיפור? סוף הסיפור, וזו נקודת הסיפור. תראו עוד הפעם את המילים של הפסוק. בוא תראו מה המילים על הפסוק. ויוצא מוישה את כל המטות מלפני השם על כל בני ישראל, ויירו ויקחו איש מטהו. זה לא סתם. למי נפקמנה, כן לקחו, לא לקחו. זו נקודת הסיפור. המטה של אהרון צריך להישאר בקודש הקדשים, וכך היה. מטה של אהרון נשאר שם לזיכרון לדורות לבני ישראל, עד שזה נגנז עם עוד ארבעה דברים. אבל כל המטות האחרות, ויירו ויקחו שמתהו. כל אחד מבני ישראל, כל שבט, כל מנהיג של כל שבט, לקח את המקל שלו חזרה. לקח את זה חזרה לבית שלו, לחיים שלו. כי זו הנקודה המרכזית של הסיפור. המטה שלי לא יפרח פה. המטה שלי כן יפרח בהבית שלי, מהילדים שלי, עם הנסיבות שלי, עם האתגרים שלי. כי שמה נשלחתי עם הכוחות המיוחדים שלי לגלות אין עוד מלבדו שמה. אין פירוש הדברים שאין לעשות שינויים בחיים. ואתה יכול למצוא בית מרחב יותר, ופרנסה גדולה מוצלחת יותר, ולהשתחרר מהכבלים ומהזיקים. ודאי שצריכים לעשות את זה. אין פה הזמנה להישאר אדיש, ולהישאר משותק חלילה וחלילה. תלמידי חכמים, אין להם מנוחה. לא בעולם הזה, לא בעולם הזה, ילכו מחיל אל חיל. תלך ותלה ותצלח ותסקסק עד אינסוף. אבל
כשאתה נמצא במקום זה עכשיו, אל תתייאש, אל תסתכל על עצמך, אני לא הקדוש, אני הלוזר, אתה יודע סיפור החיים שלי, אתה יודע כמה טעויות עשיתי, אתה יודע על הדיספונקשנליטי של המשפחה שלי, אפילו הטרפיסט שלי חושב שאין תקווה. איי, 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 אל תעשה הטעות הזו של קורח. בכל המוקם שאתה עומד עליו, המקום שאתה עומד עליו, אדמת קודש הוא, ויקח מאבני המוקם. אפילו אם אני חושב, אני אמצא בגיהנום, זה מההשקפה שלי. הטראומה שלי אומרת שאני נמצא בשאול תחתית. האמת היא, אני נשלחתי שם כדי ליצור את השירים המיוחדים שרק אני מסוגל ליצור. ממקום ההוא, ממצב ההוא, מתוך החומרים המיוחדים שנמצאים במקום ההוא. סיפרתי פעם אנקדוטה מאוד יפה שסיפר האדמור מטולנה, זה משל, האדמור מטולנה שלי תסיפר. הוא אמר, היה חסיד ברסלב, לאחרי 120 שנה עלה לשמיים, שאלו אותו כל מיני שאלות אם הוא היה ככה חסיד ברסלב כפי שצריך, והתגלה שלא ממש היה, שלחו אותו לגיהנום. הוא התחיל להרגיש את החום ואת האש בהגריל שם, התחיל לצעוק, כפי שחסיד ברסלב יודע, אבו, אבו, תתה, רב נחמן שומע. נכנס לגיהנם, והוא רצה שיהיה לכולם פיות ארוחות, שהוא אמר שהוא יוכל לסחוב אותם משול תחתית. הוא נכנס, הוא רואה את היהודי הזה צועק, אבא, הצילני, תוציא אותי מפה. יש לך פיות, כן, פיות יפות, משלשלות, ארוחות, סוחב אותו, חז אותו בפיות, מוציאו משאול תחתית, מאפילה לאורם, משיבוד לגאולה, מיגון והנחה לשמחה. הוא אומר, חסיד חב"ד, גם לאחרי 120 שנה מגיע לכיסא הכבוד, שואלים אותו, היית חסיד של הרבי שלך ככה ב-100%? למדת כפי שהוא דרש, ללמוד, לשקוד, להגות בתורה, פללת כפי שדרש, אהבת כל יהודי באהבת נפש כפי שדרש, מסתבר לא כל כך, נו, תלך לעזאזל, תלך לגיהנום, הוא גם נמצא בגיהנום, מתחיל לבור שם האש, מתחיל לצעוק, רבי, שלט מן הרויס, תסחוב אותי מכאן. אומר האדמור מטולנה, אומר האדמור מלובביץ', שרבי מלובביץ' נכנס, מוציא דולר מהכיס שלו, מהחק שלו, מושיט את זה ליהודי הזה ואומר, הצלחה מופלגה בהשליחות שלך פה בגיהנום. אבל המסר הנמשל הוא, אין דבר כזה, אתה בגיהנם. איך אומר בפרקי אבות? אז פנים לגיהנום, בושת פנים לגן עדן. פרשו חסידים ככה. מי שיש לו בושה, אותו צריכים לשלוח לגן עדן. כי במקום אחר, הוא יחמוש, כבר לא יישאר שום דבר, הוא רכב. אבל מי שהוא אז פנים, מי שיש לו תוקף, אותו אפשר לשלוח לגיהנום, כי הוא כבר יהפוך את הגיהנום. זה מה שבני קורח תפסו. אין דבר כזה, אתה נמצא בגיהנום. יש בעיה במשפחה, יש בעיה בזוגיות, יש בעיה בשלום בית, יש בעיה בילדים, יש בעיה בתוך עצמך, בתוך הנפש, בתוך הלב, בתוך הקמיקלס. יש אתגרים, אתגרים עמוקים ואמיתיים. בן אדם מתעורר בבוקר אומר, השכן שלי בגן עדן, האח שלי בגן עדן, גיסי בגן עדן, גיסתי בגן עדן, הזה בגן... אני בגיהנום! מקום נתבצר בגיהנום. וישבו ואמרו שירה, כשמך אלוקים, כן תהילתך על קצווי ארץ. אין דבר כזה כמו ייוש. אין דבר כזה, אתה בגיהנום, אתה מנותק. הפרידו אותך מהמקור. לא, מהמקום הזה, מהמצב הזה. תתחבר לקדוש ברוך הוא, ותמצא את השליחות המיוחדת שלך, ואז תהפוך את החושך לאור, ואת השיבוד לגאולה. ונאמר לפניו, הללוקה. תודה רבה ושלום.